במדרון מעל הוואדי, עץ השקדי הפורח, באוויר מכוח הדסים. זה הזמן לפני הקיץ, שהרב הלב פותח, ותמיד ברוכים המתנסים. בימים אשר כאלה מחכים עד בוא הליל, מחכים לצעדים קרבים. לא סוגרים את הבריח, לא עוצמים את העיניים, בימים כאלה מקשיבים. הטירונות עשה בערד, ולאחר הטירונות, כמה חודשים אחרי, העלו אותם ללבנון. הם היו צוות מעולה, צוות אודי, ואחר כך צוות אייזן. גובשים, הוא היה ילד שאוהב לעזור, לתרום, חוש הומור, בדרן, הכל היה בו. שבוע לפני שהוא סיים את השירות בלבנון, זה קרה, שבוע ממש לפני שהוא סיים. בפעם האחרונה שהוא הגיע, שאלתי אותו, יניב, ספר לי בדיוק, במה אתה משרת? מה התפקיד שלך בלבנון? הוא אומר לי, אמא, אני ארנטיסט. והייתה מה זה ארנטיסט? מושגים של צבא. ואז הוא סיפר לי, אני מוביל, הולך בין הראשונים במגלי מוקשים, וגם יהיה לי בריא. זאת השנה השלישית שאנחנו נפגשים במיזם לזכר של בנינו שנפלו למען המדינה. רוצה להודות לכולכם על זה שאתם זוכרים את בנינו מדי שנה, בהצלחה של הבנים שלנו. למשפחות שכולות זה נחמה בלבד. ביקשת שאקדיש לך שיר, אולי רק פזמון, לא מוכשר עד כדי כך, מקווה שאהבת את הניסיון. זה ילד שבאמת הספיק המון, והיה מאוד צנוע, אבל אדם גדול. קטן בגיל, אבל גדול מהחיים. אפשר היה לתקוף בלי... לא, אפשר, אני אגיד לך, אני אסביר לך. קודם כל הוא הרג את חגי, ולאונרדו, לפי הזה הוא ירה בו. אבל הוא פצע אותו כל כך קל, שהוא קם על הרגליים וירה בו 2 כדורים. הוא רצה דבר אחד, דבר מקסים. הוא רצה אהבה. תגיד לי איך לעצור את הדמעות, תגיד לי
חיל הים, כמו שאתם יכולים לראות. באתי לדבר על היחידה שלי קצת. יש לי יחידה לא רגילה. אמנם אני חיל הים, אבל רוב העבודה שלי היא באוויר. אוקיי? אני ביחידה המוטסת של חיל הים. מה זה אומר? זה אומר שאנחנו שומרים על הים מלמעלה. שכל ספינה שיש בים כרגע, אוקיי? במרחק די רחוק מישראל, אני יכולה להבטיח לכם. כל ספינה, כל יאכטה, כל ספינת גומי, אני יודעת לאן כולם שתים, אני יודעת מי בא לארץ, אני יודעת מה כל ספינה מובילה, אני צריכה לדעת בדיוק מה הם. היחידה שלי הוקמה ב-1976 בעקבות פיגוע שהיה במלון סבוי. מה היה? מחבלים נכנסו למלון סבוי דרך הים. אוקיי, נכנסו דרך החוף. אף אחד לא שמר בזמנו על הים, אף אחד לא יכול לדעת שיש פיגוע, שיכול להיות פיגוע דרך הים. בגלל זה אף אחד לא שמר על הים. והמחבלים נכנסו, ירו באנשים, אנשים נפצעו ונהרגו. ולכן החליטו להקים את היחידה. צהריים טובים לכם. מאוד מרגש להיות איתכם כאן היום ולראות שהתלמידים בעפולה, בני הנוער בעפולה, הם תלמידים מאוד מאוד איכותיים. נכנסתי כאן למספר קבוצות וראיתי שאתם יושבים, מתרגשים עם המשפחות, מקשיבים לסיפורים, בשקיקה. אפילו ראיתי קצת דמעות בעיניים וזה מאוד ריגש אותי, כי המטרה המרכזית שלנו היא להפוך פרויקט למסורת, להפוך את סיפורי הגבורה של החללים, הילדים היקרים שלנו, שחירפו נפשם, מסרו נפשם, לשמור על הבית. ואנחנו, התפקיד שלנו זה לוודא שכל הזמן הם יחיו בקרבנו. אם זה בשיר, אם זה בסיפור, אם זה במצגת, אם זה בסרט. והיום המיזם הזה, המטרה המרכזית שלו, היא לזכור את הנופלים ולעולם לא לשכוח. תלמידי כיתה י"ב יוצאים לפולין, תלמידי כיתה י"א מקבלים הכנה לצה"ל, ותלמידי כיתה י' מקבלים את מיזם הזיכרון. ואנחנו שוזרים את כל המרקם הזה ביחד, כי לכולנו ברור שמדינת ישראל קמה רק אחרי השואה, לצערנו הרב. ומשקמה אנחנו מחויבים לשמור עליה, לשמור על הבית, אם במערכות ישראל, ואם בכך שנראה שהטרור לא ישבור אותנו, כי המשימה שלנו היא לשמור על הבית. ואני גאה בכם, אתם התלמידים, שהתנהגתם למופת. מגיעות לכם אתם הרבה מחיאות כפיים, כי זה לא מובן מאליו שבני נוער יושבים בצורה כזאת מופתית. אני תמיד אומר שהילדים שלנו בעפולה הם הילדים הכי טובים בארץ, הם דוגמה נהדרת לילדים אחרים ברחבי הארץ, ולנו יש דור עתיד נהדר. אני רוצה להודות לניסים מוחיון, יושב ראש יד לבנים עפולה, ולכל המשפחות שנמצאות כאן איתנו, על תעצומות הנפש לשבת איתנו כאן ולהעביר את המסרים האלה לילדים. זה לא פשוט, זה לא מובן מאליו. אנחנו יודעים כמה החלל הוא גדול וכמה הכאב הוא קשה, ומה שחשוב זה שנעשה את הדברים האלה כל השנה ולא רק ביום הזיכרון. תודה רבה לאופרה הרכזת, מגיעות גם לאופרה הרבה מחיאות כפיים. נמצאת כאן 3 שנים ואנחנו מרגישים את הפעילות התרבותית מאז שאופרה כאן איתנו ביד רמה. אני גם רוצה להודות לסמנכ"ל התרבות שלנו יעקב אזואלוס ולסמנכ"ל החינוך שלנו שמעון המויאל, כי המיזם המשותף הזה הוא פעילות תרבותית חינוכית מהמדרגה הראשונה, ואני מבטיח להמשיך ולקיים את המיזם מדי שנה ושנה, ואפילו להגדיל מעת לעת
כי בדמנו הוא. חשוב לנו מאוד להמשיך. קיבלתם חולצות, כתוב עליהן, למען ידעו דור אחרון. ובהגדה של פסח כתוב שבכל דור ודור חייב אדם לראות את עצמו כאילו הוא יצא ממצרים. ואתם צריכים לראות את עצמכם כאילו אתם דור אחרון, ואנחנו צריכים ללמד אתכם את כל המסורת והמורשת הזו. אז אני רוצה לאחל לכולם שחודש ניסן שהתחיל זה עתה, יביא איתו את הגאולה, את הפריחה ואת הלבלוב, שיהיה לכולם חג אביב שמח, ושנראה אתכם תמיד בריאים ושמחים רק בשמחות. תודה רבה לראש העיר אבי אלקבץ. לפני שאני מצהירה בזאת לכיתה הזוכה, אני רוצה באמת להודות קודם כל לכם ההורים על שיתוף הפעולה, על תעצומות הנפש ועל הרצון ועל... אפילו לא הייתי צריכה לומר יותר מפעם אחת, הרצון הזה לבוא ולספר למרות כל הקושי. לחיילים היחידות הלוחמות שהיו כאן, באמת מגיעות מחיאות כפיים. לכל המדריכים המתנדבים שהובילו את הכיתות, מחיאות כפיים ותודה רבה. תודה רבה לכם תלמידים ולמדריכים, ותודה מיוחדת לניסים אוחיון, גם יושב ראש יד לבנים, שמגיע לו באמת על כל העשייה הזאת. ועכשיו הכיתה שזוכה, השנה יש שינוי, פרס, אני אתחיל ממקום שלישי, רק כיתה אחת זוכה בגביע, אבל בכל זאת זה היה צמוד. כיתת י' בנים זכתה במקום השלישי, י' בנים של בית ספר יהודה, כל הכבוד להם. במקום השני צירוף 1א' זכו במקום, והכיתה הזוכה צירוף 2. לכן הגיעה בקשה לשליח. כל הכבוד לכיתת צירוף. תודה רבה לכם שהייתם איתנו, ושיהיה לכם חג אביב שמח.